מקומן שהוא קצת צהבב, כמו שאנחנו אוהבים. קרניבורים יקרים, איפה קונים בשר בירושלים? יש מקום חדש שנפתח כאן בהרחומה, נקרא אורן קצבים. הם הגיעו עם בשורה מטורפת, מחירים משוגעים. בואו נלך לראות מה קורה שם. חלק מהמבצעים המדהימים, פילה ב-99 שקלים, אנטריקוט ב-99 שקלים לקילו. חברים, בוא. כמו שאתם רואים, הקצביה מאוד קטנה, קומפקטית, כאן בלב הר חומה, הכל פה סחורה טריה ויש גם קפואים. פשוט להגיע, לקחת, לקנות, ובואו תראו את המחירים. פילה בקר ב-99 שקלים לקילו. אנטריקוט ב-99 שקלים, רק תראו את האנטריקוט, איזה יופי. שומן שהוא קצת צהבב. כמו שאנחנו אוהבים. כמה שהמקום קטן, ככה יש עצה מטורף, קפוא, מחירים טובים, בשר טרי, פשוט להגיע לקחת. יש פה הרבה מאוד מבצעים שאמורים לא לפרסם אותם, פשוט תגיעו, תקנו ירושלמים ומהסביבה. כיף גדול, חג שמח שיהיה.